ובכן, ערב טוב לכל האורחים, ערב טוב לכל הצופים בבית, המצטרפים אלינו לשעה קלה, לתוכניתנו חיים שכאלה. כמו בתוכנית הרדיו, אלה הם חייך, נזמן לכאן לתוכנית תמיד אישיות מוכרת, אלא שהפעם תשמש האישיות רקע לא רק לסיפורה האישי, אלא גם לסיפורי התקופה, לסיפורי המקרים והאירועים הגדולים והקטנים של אותם ימים. ובכן, אורח התוכנית שלנו הערב הוא שחקן, שחקן תיאטרון, אבל מסתבר כי סיפור חייו או הסיפור שאנו רוצים להביא הערב אינו דווקא סיפור של תיאטרון בלבד, אלא מסכת חיים של נער ישראלי, אשר בעקבות הנסיבות התגלגל במוסדות שונים בארץ, במוסדות חינוך רבים, ואולי אקרא את הפרטים מתעודת הזהות הנמצאת כאן בידי, Government of Palestine. השם שלמה פרידמן. צבע עיניים כחול. יהודי, הגובה 5 פיט, 10 אינץ', צבע שיער חום, מבנה גוף נורמלי, סימנים מיוחדים אין. ובכן, זהו אורח התוכנית שלנו הערב, שחקן תיאטרון הבימה שלמה פרידמן, ששינה את שמו מאוחר יותר לשלמה בר שביט. שלמה בר שביט נמצא ברגעים אלה בדרך לכאן, לאולפן. הוא אמנם יודע שהוא בא להשתתף בתוכנית טלוויזיה בה ייפגש עם ידידיו, אך אינו יודע דבר על ההפתעות הצפויות לו ועל הקהל המחכה לו כאן. מעבר לבילון בחדר הסמוי כאן נמצאות ההפתעות מתקופות חייו השונות של אורח התוכנית, והן תיכנסנה לכאן אחת אחרי האחת. ובכן, אני רואה שמנהל האולפן רומז לי שאורח התוכנית כבר נמצא בדלת האולפן. ערב טוב לך, שלמה בר שביט, אני מבקש אותך להיכנס לכאן, בבקשה. ערב טוב. אתה מכיר את האנשים שנמצאים כאן? את מי אתה רואה כאן? אני אהיה במבוכה אם אני אגיד רק למישהו אחד שלום, כיוון שיש פה הרבה... תסלח לי, אחד, אני מוכרח. דווקא זעם, יש לי איתו איזה זיכרונות נעימים. אני באמת לא יודע למי להגיד קודם שלום, אני באמת במבוכה. יש פה איתו, אני מכיר את כולם. ובכן, אולי תשב במקומך, שלמה בר שביט. זה מקומי. זה יהיה מקומך בערב זה. ואולי מיד אשאל אותך, ממתי אתה זוכר את עצמך? רק רגע, אפשר רגע אחד להתיישב? כן, אפשר רגע אחד. אפשר רגע אחד להסתכל על האנשים שנמצאים פה לפני שאני מתחיל להתעסק. או, נושן. אני באמת מתרגש. אני רואה כאן משמר העמק, אני רואה... כן, אלומים אני רואה. זה מזנגזינט, כמו שנאמר. כן, עכשיו אתה רוצה לדעת ממתי אני רואה את עצמי. אשתי כאן, הילדים שלי כאן. ישנם. הזיכרון הראשון שלי קשור, אולי הזיכרון הנעים הראשון שלי, נגיד, כן? קשור בגבעת ברנר. אולי אנחנו מרחיקים לכת, שלמה בר שביט, ואני מיד אשאל אותך, מה מזכיר לך או מה אומר לך הקול הראשון? שיחקנו יחד על עגלת הלחם. תחזור בבקשה. שיחקנו יחד על עגלת הלחם. רגע אחד. עגלת לחם. עגלת לחם זה קשור עם מאפייה, אני חושב. אולי נבקש את הקול הראשון להיכנס לכאן. מאפייה. מאפייה זה... בבקשה. מי נכנס? זה אני יכול לומר שחבר הראשון שלי שאני זוכר אותו. תשבו. מאפיית הלחם שלנו הייתה, אמא שלי הייתה גרה ברחוב גדוד העברי 24 בתל אביב, היינו ילדים קטנים מאוד. ומה עושים ילדים? חולמים על נסיעות. אנחנו נסענו יחד על עגלת לחם שלא היה לה סוס. היינו נוהגים לשבת על העגלה שנינו. סוס לא היה, היינו משחקים בעגלונים, היינו רבים אפילו מי היה עגלון ומי לא. והיינו מוכרים את הלחם, וזו הייתה חוויה גדולה מאוד. העגלה הייתה הבסיס, שממנה היינו יוצאים, עושים גיחות ל... למסעות שלנו. הרכבת הייתה אז עוברת ברחוב אלנבי, הרצל. הנוסעים היו ערבים, נוסעים ערביים.
אנחנו היינו חוששים, למעשה היינו, הרכבת הייתה מאוד מסקרנת אותנו, יחד עם זה אנחנו היינו מאוד חוששים מפניה הזו, הייתה תקופה מיד לאחר המאורעות, אני חושב שזה היה שנת 40, 41, אם אינני זוכר. המאורעות זה 39, לא, כמה שאני התקופה, זוכר במדינת ישראל. לא, אבל התקופה הייתה 40, כן. 41. והיו מקרים של זה, השלחת רימונים מהרכבת לרחוב, אז חששנו מפניה. יחד עם זה, אתה זוכר את אותה אישה שהייתה מרימה את פסי הרכבת, האישה, ייתכן, היא לא הייתה כל כך גדולה, אבל לנו היא נראתה מאוד גדולה אז. אנחנו נודה לקול הראשון שלנו, נזמין אותו לשבת לכאן למעלה. ובכן, הרצון למצוא פינה חמה לראש מביא אותך, שלמה בר שביט, אל הקול השני, ואני מקווה שתזהה אותו ביתר קלות. בבקשה. היינו יחד בהסגר מחשש של דיפטריה. בצילים קראו לזה. היו לי כל כך הרבה מחלות ילדות. זה מזכיר לי שאני פעם נכנסתי לרופא אחד. תמיד אצל רופאים תמיד יש שורה אחת שאומר מחלות ילדות, אז זו שורה קטנה, אדמת, שאלת. אני אמרתי לו, תתחיל לכתוב אדמת ושאלת וחזרת ודיפטרית, סקלטינה, בובות רוח, דיסנטריה, טיפוס, דלקת ריאות, קדחת. אז הוא כתב, כן, אז הוא כתב, וכולו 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 וכולו, כל המחלות שאני סבלתי. עם מי אני הייתי באיזשהו חדר? מה זאת, אביטל? אולי נבקש את הקול השני להיכנס לכאן. את בארץ? בחיי שאני לא ידעתי. אבל, סליחה. או, אז אני לא כך מטומטם כמו שאני נראה. אבל אני זיהיתי אותה לפי הקול. לא לפי הסיפור ולא לפי השם של יד החרוץ, אני זיהיתי. יש לה משהו בקול, לנדע כזה אלט נמוך, קצת צרוד. מי נכנס? מי זאת אביטל, שלום? אנחנו היינו יחד בני שבע בגבעת ברנר. אני לא אגיד לפני כמה שנים, זה היה הרבה. אני זוכר, זו הייתה הצגה הראשונה שלי בחיי, שאני בכלל זוכר אותה, ששיחקנו בחדר האוכל, אז היה צריף ישן בגבעת ברנר, זה לא חדרי האוכל של היום, כן? קיבוצים עניים, כן. אין תעשייה, איפה כאן חברי הקיבוצים? אין תעשייה, כן. והתפקיד שלי היה לשכב במיטה, אני לא הבנתי שום דבר מתוכן ההצגה, ואמרו לי, זאת אבא של... זה אבא שלך, זאת אמא שלך, ברגע שיצלצלו בפעמון, אתה ילד חולה, אתה תקפוץ במיטה ותצעק שריפה, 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 שריפה. בסדר, אמרתי שריפה. אמרתי, מה עם חזרות? אמרו, לא צריך חזרות. אתה רק פשוט מאוד תצעק שריפה, ייתנו לך סימן. שכבתי במיטה, כיסו אותי עם הסמיכה, והם שם דיברו על משהו, נדס ויכוח, כן להיות בקיבוץ, לא להיות בקיבוץ. אני מתאר לעצמי, איזה נושא, יכול להיות. ופתאום מישהו אמר את המשפט המסוים, אני זינקתי מהמיטה וצעקתי, שריפה, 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 שריפה. וחדר האוכל הזה התרוקן, ואני הייתי מוקט עם ההון, אני שמעתי מצלצלים באחוז הפעמון, ואני לא הבנתי מה, חשבתי שבאמת אולי יש שריפה. התברר שהאפקט היה מדהים, הצעקה שלי, שריפה, שריפה, השפיעה בצורה כזאת על חברי המשק המעטים, שפרצו החוצה לראות איפה בוערת השריפה. זה מצא חן בעיניך. כתבתי לאמא שלי מכתב, אמא החלטתי להיות שחקן, בסמח, כזה, שיהיה ברור. לכן, בין דפי נייר של ארכיונים, אני מגלה כתב יד ילדותי וחביב עם כריכת קרטון תפור בחוט תפירה ועל דפי הנייר המצעיב וכמעט מתפורר, אני קורא. מי זה אל ארצנו בא, נחליאלי שחור נוצה, הוא קופץ מעץ לעץ ומצייץ הוא כמולץ. מה אומרת לך המחברת הזאת, שלמה? זה... מה? כן. זה מתנה לאימא שלי, משלמה בנה ליום הולדתה. השנה אני מתאר לעצמי, אני הייתי פה בן שבע. אולי תקרא את השיר השני שכתבת שם. כן, יש פה עוד שיר. כוכב קטן. מי זה מאיר במרום? כוכב קטן וערום. עומד עצוב ודומם בשמיים השומם. עצוב באלף. עוד ישנו. היה קצת עצוב, כיצד הרגישו ילדי חוץ בקיבוץ, אביטל? לא טוב. לא טוב. למה לא טוב? בוא אני אגיד לך למה לא טוב. תן לאביטל לומר. אביטל באה מארצות הברית. אני לא הייתי ילדת חוץ לגמרי, הייתי רק חצי ילדת חוץ. כן. אז לי היה חצי לא טוב. מה זה לא טוב, אביטל? יחס לא טוב מצד ילדי המשק. מה ראו בכם? זרים. כן. לא שייכים, לא היה לנו בית. רודפים אחרי משהו? העובדה שבאתם מהעיר עשה אתכם אנשים שכביכול... עשה את ההורים שלנו רודפי בצע, אני חושב, משהו כזה.
אנחנו נודה לאביטל ונזמין אותה לשבת עמנו כאן למעלה, ולמדנו שילדי חוץ קשה הייתה עליהם הקליטה במשקים בין ילדי תנובה, כפי שקראו להם אז בקיבוץ, וכך ממשיכים הגלגולים, התחנה הבאה היא ירושלים, או כמעט ירושלים. מה אומר לך הקול השלישי? עבדתי בכופר היישוב במטבח. אתה יום יום הגעת אליי עם התיק ואמרת, בואי, משכת בשמלה ואמרת, בואי הביתה, מספיק עבדת, אני לא רוצה להיות לבד. כן, מה עבר שרית? מותר לך לא לנחש, מותר לך גם לנחש כמובן. אין לי מושג. אנחנו נבקש את הקול השלישי. כופר היישוב. את הקול השלישי להיכנס לכאן בבקשה. כן. טוב, אני מוכן, יפה יכול להיזכר. זה יותר קל כשאתה רואה את הגברת לחבריך. חברה. טוב, אנחנו נמצאים, אני מבין, בקריית ענבים. האישה הזאת שיושבת על ידי, היא הייתה בשבילי, אם אני יכול, אני לא... איך להגיד את זה? מוזר קצת. אמא, פשוטו כמשמעו. נמשיך את הנושא הזה של ילדי חוץ שמזדמנים למקומות מוזרים בחיים. ואתה בא למשק כמו קריית ענבים, ואתה צריך, ושם ישנה שיטה אחרת. לא גרים כולם בצריף אחד, שם מחלקים אותם, את הילדים המוזרים האלה שבאים, כולל ילדי המשק, מחלקים אותם לבתים. זאת אומרת, יש כאלה שגרים עם ההורים, ויש כאלה שצריכים גם כן לגור איפשהו. אז אני גרתי אצל אמא אחרת. גברת אדלר. כן. חברה. חברה. הם היו אז זוג צעיר, אני חושב שילדים עוד לא היו. ילדים עוד לא היו, היום ישנם כאן נדמה לי שלושה ילדים גדולים. בדרך. אז היו ילדים בדרך, ואני פתאום הייתי הבן. דאגו שאני אישן, ושאני אוכל, וכשיורים במשק שמישהו יחסה אותי בלילה. אני זוכר ששלמה עבד ברפת, בקריית ענבים, ואני, לא היה לי מה לעשות בערבים, הילדים יושבים בחדרים, לא היה פה לשחק, מוראות. אז ישבתי ברפת, הסתכלתי איך שהוא חולה, מה אני יכולתי לעשות? ילד שעוד קראו לו שם שואל. קראו לי שם שואל, אני לא יודע למה. אז אני יודע למה, אבל לא אכנס לפרטים. קראו לי שואל. והוא הראה אז בפעם הראשונה את כישרונותיו הדרמטיים. הנה יושב פה בן משק, שהוא היה חבר כיתתו, וההצגה הייתה, זה היה בחנוכה, על עליית הרפת. שם הצגה אני לא זוכרת, כי זה כבר 22 שנה. מאחורי הגדר של ביאליק. והוא אז הראה את הישכונותיו. אני מאוד שמחתי, כאילו בן המועמד שלי הוא שחקן. אבל מאז הייתי מלווה את כל הצגתיו. ואפילו הילדים שלי ידעו, היו אומרים, אמא, שלא אמא למשחק. הייתי מביאה לו מיחד רוח לחתיכה חלווה, שזה היה עיקר המציאות. וזו שחילקה את החלווה בחדר אוכל, ידע ששלוימה לשאצלי, הוא היית חלווה ונתנה לי עוד מנה. זה לא עכשיו שיש ממתקים בשפע. אז היה חתיכה חלווה יקר המציאות. אנחנו נודה לגברת אדלר ונזמין אותה לעבור, להצטרף אלינו לבמה, ואנחנו עוברים לקול הרביעי. נוותר על כל הקדמה בקשר לקול הבא, כדי שלא נקל ונרמוז לך לאיזה תקופה הוא שייך, שלמה, ובכן, הקול הרביעי. האם אתה זוכר כתבות בברנר, רחוב הס? תגיד לי, זה הכרחי להוציא אותי מהשלווה שלי ולזרוק אותי כל כך הרבה שנים אחורה, לכל מיני מקרים לא כך נעימים. הקול הזה, זו ג'ניה פילניק? כן, בבקשה. שלום, תיכנסי בבקשה. כן. מי נכנס, שלמה?
אני מקווה שאני לא טועה. זה רחוב הס אצלי קשור בשם אחד, ז'ניה פילניק. אני חושב שלא נפגשנו הרבה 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 מאוד שנים. לפחות... שלושים ומשהו. עוד יותר. עוד יותר. מי זאת גברת ג'ניה? ובכן, על זה, על האישה הזאת, יש לי סיפור יוצא מן הכלל. זו הייתה תקופה, כמו שאמרתי, תקופה קשה בארץ. אני הייתי אמנם בתל אביב כבר, אבל זו הייתה אחרי תקופה שהייתי בקריית ענבים. בקריית ענבים יום אחד הזמינו אותי למזכירות ואמרו לי בשיא הרצינות, תראה, בחור צעיר, עם כל הכבוד שאנחנו רוכשים לך ואתה ילד נחמד מלבד כמה תעלולים, אבל אבא שלך לא משלם כסף, אז לא כדאי לנו להחזיק אותך. אני אשמיץ את קריית ענבים קצת, אין דבר. אז תצטרך לנסוע, אז לקחת את המזוודה ונסעתי הלאה. אז נסעתי לתל אביב, אמא שלי עבדה אז קשה מאוד בבית חרושת, שילמו אז 6 גרוש ליום נדמה לי, זה הרבה כסף. איזה בית חרושת ילדה? ילדה אז בצדה. בצדה. וחוק חינוך חובה לא היה, אף אחד לא התעניין אם אני לומד או לא לומד. אז עבר שבוע, עברו שבועיים, עבר חודש, ואני ראיתי שאני לא לומד. אז שמעתי בין החבר'ה, אז בת הים ובבית העם, בכל מיני מקומות, שברחוב הס, מספר 13, יש שם איזו אישה אחת שהיא מסדרת לילדים מקום ללמוד. ומה צריך לבין מקום ללמוד? אז יום אחד עזרתי עוז וניגשתי וצצתי פנימה וראיתי שולחן פשוט, אישה יושבת מאחורנית. אני חושב שאפילו הייתה, כמה שאני זוכר, אני מקווה שאני לא המצאתי את זה, צנצנת של לבן עם איזה פרחים עמדה שם, ונכנסתי. שני אמרה לי, כן ילד. אז אמרתי, אני רוצה ללמוד. אז אמרה, אז תשב. אז ראיתי שמתייחסים אליי יפה, אז היא אמרה לי, מה הבעיה? סיפרתי לה, אז היא אמרה, נרשום ונברר. היא גם קיימה את מה שהבטיחה, דבר שלא קורה בדרך כלל. היא גם ביררה וגם דאגה לזה שאני אלמד. אורך שיפמן, בוא, בבקשה, שב על יד שלמה ואנחנו נבקש את הגברת פילניק לעלות למעלה. ברוך שיפמן אינו, כפי שאמרתי, הפתעה לשלמה בר שביט. הפגישה שלך עם שלמה בר שביט, איכן היא מתחילה? הפגישה שלי עם שלמה בר שביט מתחילה בחופש הגדול של שנת 1940 בקבוצת אלומים ברעננה. הכרת אותו שם, למדת איתו בכיתה אחת, הכרתי אותו ברעננה. אני הגעתי לשם בחופש הגדול, למה למדתי איתו בכיתה אחת? זו באמת שאלה שיש עליה תשובה מעניינת, מפני שלמעשה אני מבוגר משלמה, לפחות בשנה או שנה וחצי, והייתי צריך ללמוד בכיתה אחת גבוהה משלמה. אבל כשאני הגעתי לרעננה, במשך השבועות המעטים של החופש הגדול שעדיין נותרו עד לתחילת שנת הלימודים, הספקנו להתיידד מאוד שלמה ואני, וכשרשמו אותנו לבית הספר, אז אני פשוט הודעתי שאני צריך ללמוד בכיתה ו' והעלמתי את העובדה שלמעשה הייתי צריך ללמוד בכיתה ז'. וכך נרשמנו שנינו לאותה כיתה. היו לכם שם חיים קלים, כלומר היה מזון בשפע, היו תנאי מגורים טובים, עורך דין שיפמן? אולי נשאיר קצת לשלמה לספר. לא, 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 תספר, תספר, אתה זוכר את זה טוב מאוד. כן, אנחנו הקלנו על עצמנו כמיטב יכולתנו, לרוב בעזרת קופה שבה היו כמה מילימים משותפים של שלמה ושלי, וזה עזר, החיים אמנם היו קלים, אבל זה עזר לנו להקל קצת בעיקר את מצוקת הכלכלה שלנו. אוכל היה בשפע? תלוי למה קוראים שפע, אם לקחת לבית הספר פרוסת לחם שממנה מגרדים את שכבת המרגרינה כמה שרק אפשר בעזרת הסכין, וזה כל, זו כל הארוחה, כשאתה רואה ילדים אחרים יושבים ושולפים מהתיקים שלהם פירות. תגיד איזה ילדים, הילדים של שכונת קוקוריקו, של רמות השבים, שמגדלים שם תרנגולות וביצים ופרחים ותפוזים ותפוחים ומה שאתה רוצה. זה ילדים של עשירים, לא ילדים של עניים. נקרא לילד בשמו. טוב, אבל לעומת זאת מפעם לפעם פלשנו לתוך החצרות עם העצים עמוסי הפרי. גם לחנויות המקולת שהיו בסביבה, לא התביישנו. כלומר, הגדבה של ילדים צעירים לא הייתה לצורך שעשוע בלבד. מה? אוכל, אוכל, קיום. זה מלחמת קיום. אמנם היינו בני 10-11, אבל זה היה מלחמת קיום. תראה, אף אחד לא שלח אותנו לרעננה בגלל זה שחשבו שאנחנו שם נשמין, או שנבלה טוב, או שכמו שהם נוסעים להדסים בכפר הירוק. אותנו שלחו כדי שמישהו היה צריך לדאוג לכך שיהיה לנו מקום לישון, ואולי גם קצת נלמד בכל... כן, הדרך לעשות ממך בן אדם, שלמה בר שביט,
עוברת מבחינה גיאוגרפית אל הקול הבא. שלמה, אתה עבדת אצלי יוצא מן הכלל. אני עבדתי פעם יוצא מן הכלל? אני לא זוכר דבר כזה. תמיד היו טענות לזה איך שאני עובד, אני לא יודע. אני לא עבדתי, איפה עבדתי? אולי נבקש את הקול הבא להיכנס לכאן, בבקשה. אני לא יודע. שלום. שלום. מי נכנס, שלמה? צריך לעזור לי. אני באמת, אני חושב שאני לא ראיתי את האישה הזאת כל החיים. יש לי הרגשה כזאת. צריך לעזור לי. אני אעזור לך. אתה זוכר אולי כל מיני חגי ביקורים? ביקורים. אני חגי ביקורים. פרחים. זה יכול להיות רק מקום אחד. נו. במשתלה של משמר העמק. נכון. רק מקום אחד. בגינות נוי של משמר העמק. רק. כיצד הוא עבד, מרתה? הוא עבד יוצא מן הכלל, ואני חשבתי... להשקות. לא רק, תסלח לי, אתה סחפת מריצות עם אדמה ועם זבל, והפכת ארוגות, ואתה זוכר על הדשא הגדול של משמר העמק, עם הטרסות, מאחרי הטרסות האלו היו ארוגות, והמוסד היה צריך להחזיר למשמר העמק ימי עבודה על ידי עבודתך. זה אתה אולי לא יודע... אני? ניצלו אותי? קיבוץ משמר העמק ניצל את כוח העבודה שלי? לא, המוסד ניצל אותך. ובכן, מרתה... כן, עכשיו אני נזכר, אני מודה שלא זכרתי שום דבר מהפרשה הזאת. זה אני מרגישה. כן, עכשיו אני גם נזכר שאני עבדתי גם בקיבוץ שם... עבדתי, אני מתאר לעצמי שכבר עבדתי בטח. כניסתה של מרתה באה רק להזכיר לנו תקופה, את תקופת משמר העמק, וימי המוסד החינוכי שומריה, דרכו עבר דור שלם, בין השאר של סופרים, משוררים, שחקנים, אם נמנה רק את עין הלל, בן ציון תומר, יוסף בומבצור, שבתאי טבת ורבים אחרים. וכדי להעמיד אותך לרגע, שלמה, במבחן הזיכרון הקולי, נשמיע טריו של קולות. כל אחד מן הקולות קשור במשמר העמק, הוא ישמיע משפט קצר לפני כנסו לכאן, ואתה תזהה אותו, או לא, בינתיים נבקש ממרתה, להצטרף אל היושבים על הבמה. בבקשה. לפות. כן, זה הפואמה פדגוגית. חזון ביאליק. זה הקול השני, שלמה. חזון ביאליק. רייניקה השואל. כן, זה שלוש הצגות שאני השתתפתי בהן במשמר העמק. ואני חושב שבשנה הראשונה שלי, והשנייה. אנחנו נבקש את שלושת הקולות לבוא לכאן ולהצטרף אל מקום הישיבה לידך, שלמה. טוב שציצי פה, אז אני יודע שזה לא ציצי, אני יודע. מי נכנס, שלמה? נו, כן. מחנר שלי, פולי. אוי, די, די, אותו לא ראיתי 50 שנה. אותו באמת שאני לא ראיתי, אני חושב, 50 שנה. מי זה אותו? למדנו בכיתה אחת, ותכף אני תרגע בשמו, אני תחת לחץ, אני לא זוכר שום דבר. רגע אחד, הראש המסכן שלי. אני אפילו זוכר איזה מחלה הייתה לו. אתה עברית, אני מקווה. כמה שנים לא התראיתם, מרדכי קטריאל? כ-26 שנה, אני חושב. מרדכי קטריאל היה לאונייה שניסתה לחצות בת גלים? כן, זה אני יודע מתוך העיתונות. באיזה תפקיד? אני חושב מכונאי שלישי? ראשי. ראשי? סליחה. אבל התחלת כשלישי, נכון? לאט לאט עוד איזה. מה אתה עושה היום, מרדכי קטריאל? אני עובד היום גם כן בחברת סים, כמהנדס באגף לתכנון ובניין אוניות. ומי השני היושב לידו? מיכלין. מה אתה עושה היום, מיכלין? עובד במשמר העמק. והשלישי? פולי, נו מה, איך אני אציג לך את פולי? יש, אתה יודע, כמה מאות תלמידים מסתובבים במדינת ישראל שהוא גידל אותם וחינך אותם ועשה מהם, ניסה בכל אופן, לא יודע אם הוא תמיד הצליח, כן, במקרה שלי, ניסה לעשות מהם בני אדם, חברי קיבוץ, עם אידאות ועם מוסר מסוים. גם במשמר העמק הייתה בעיה של היקלטות של ילדי חוץ, מיכה. לא, אצלו זה לא דפק. אי אפשר היה להקות אותו, לא הצלחנו להקות אותו. איך זה היה שהתחמקת כל הזה? רגע, מה עשיתם לאחרים? אני שילמתי דמי לימוד עד שהגעתי למשמר העמק.
עם כולם זה היה בסדר, אבל עם הילד חוץ הזה היחידי שלא הצלחנו להתגבר עליו. לא הלך להקות אותו. מה עשיתם עם האחרים? טוב, עם האחרים היו רעיונות פנטסטיים. היה אחד שנתלה כבר פעמיים, זה מזל שהוא חי עד היום. אתם לא תצחקו, אתם לא... זה בן שוטו לקורפי. לא, לא, לא. לי שימות, היה אחד. לא אחד מרבים. היו חבר'ה שעם הרגליים דווקא היו למעלה, ועם הראש למטה. היו כל מיני רעיונות מבריקים. ובאמת אנחנו עבדנו יפה בשטח הזה. היו לנו המצאות יפות. מה קרה עם... איתו, אי אפשר היה לזוז איתו. הוא כל הזמן, איכשהו הוא היה בסדר, הוא היה שלנו, הוא שייך לחבר'ה. אני אומר את האמת, אני... את כל המתיחות ואת הצרות אני עברתי כבר בקבוצת הלאומים בבן שמן. שם כבר, כשבאתי, אז התברר לי שמותחים שצריכים לרחוץ את הכביש, לצחצח לסוסים ולפרות את השיניים, ולרחוץ עלים ולייבש אותם. כשאני באתי למשמר העמק, אמרתי, אהה, הדבר היחידי שהצליחו לעשות שם היו המיטות נסגרות. כן, המיטות נסגרות לקיר. סגרו אותי, ושמו לי שולחן, לילה שלם אני ישנתי בתוך הסדר. ושרת שירים, כן, שרתי, באופן המדינתי שלא אכפת לי. הוא צחק, שר, אנחנו עמדנו... אבל צריך לציין שמעבר מזה, בכלל הוא היה מאוד מאוד אהוב, ואני יכול להגיד, אני יודע אם בגלל סגולותיו, תכונותיו, החיוך שלו, הפעילות שלו, בתור מורה יכולנו להגיד הלוואי לכל המורים, בכל הזמנים, רק חניכים כאלה. אני חושב שאותו נושא של החורשה במשמר העמק, והמרפסת של משמר העמק, של המוסד החינוכי שם, הולידו שורה של שירים, או לא הולידו, באותו זמן היו יושבים ומזמרים את השירים האלה, או אלה. חבר'ה, יחד איתי בבקשה. אני עם הרבה רגש. עם הרבה רגש, כמו שהיה, שלי מלא. אני לא זוכר את המילים. שני קולות, תכף, לא חשוב המילים, העיקר המנגינה. על שפת ים כנרת ארמון רב תפארת גן אל שונתו בועץ לא יענוע מי גר שם הארכיון המסודר של המוסד החינוכי שומריה במשמר העמק בין גיליונות הנושאים את השם מוסדנו אני מוצא שירים ושורות עליהם חתומים בן ציון תומר, עין הלל ושלמה שחף הלא הוא שלמה בר שביט בין אותם שורות הוא כותב את ליבי לך אגיש כמתת נאהבה הקראנו מסגור באשר הוא נחבא והיה זה הלב הניצב לרעבה כנשמת החמה התמונה בחובה והלב, אביון פה, ניצב ומבקש נדבה, לא נותר לו מאום אך נפשו בכאבה, וליבו לך מושט וצופן אהבה. בנושא הזה, מה מזכיר לך הקול הבא, שלמה? הזרת של יד ימין.
זה לא הוגן מה שאתם עושים. אתם מביאים את נעמי רותם, ידידת הנעורים שלי מגיל 16, אני יודע, זה לא הוגן. קודם כל אולי עושים עוול לאחרות, אני יודע. אני מבקש את נעמי רותם. מה נוכל לספר? מה את? את נעמי רותם. טוב, נעמי, לבואי, תיכנסי, תשבי, יש לך הרבה מכירים בקהל. או, נראה טוב, אתה רואה. זה הכל ממשמר העמק, מהמקלחת המשותפת. נעמי, מי היה לך, שלמה בר שביט, או מי היה שלמה בר שביט במשמר העמק? במשמר העמק? אני לא הייתי מהאוהדות שלו כמו כל אלו. זה בשביל ליצור מתח, זה טוב. לפחות לא בהתחלה. זה לקח זמן. כי מה שציצי סיפר, שהוא ישב שם על המרפסת, אני הייתי הקורבן. כלומר, הוא בלש לאן את הלך. נכון. תראו, אני פעם אחת רוצה לעצור את הדבר הזה עם ההצצות. תראה, לפי... אני האמנתי בזה ש... אני תאבד, השמיץ הציצי. אני האמנתי בזה שאם חניך השומר הצעיר הולך עם חברה, זה דבר יסודי של שנה, שנתיים, זה... ולא כל יום בחורה אחרת, ילדה אחרת, ציצי. לכן אני בדקתי. מה זה? היו מושגים אז לחברות, לאהבה, מיכלין. בוודאי. המושג חברות בונה הוא עד היום נר לרגלינו. מה ההבדל בין חברות פראית לחברות בונה? בדיוק כמו שהיום. חברות בונה זה כמו ששלם אליה, מה זה למשך שנה? מקסימום. נו, שנתיים בשבילך. לא רק זה. חברות פראית? זה אחרי יומיים מסתנים. זה לקחת את החברה שלך לחורשה במשמר העמק. לשבת, להדיק מדורה, לקרוא לה את שירי אלתרמן, את שירי שלונסקי. זה עסק רציני, מה זה? זה לא סתם ללכת... זה נבנה. עם כל הגועל נפש, כמו שאומרים. לא, בטירוש, גם מילה רצינית. לפעמים צריך היה גם לעסוק במשהו רציני. לקרוא אלתרמן, או לקרוא שירת רחל, או לפעמים אפילו הוא הסביר לנו מה קצת מרקסיזם. או פילוסופיה אחרת, אחרת מה זה חברות. איך נוצרה, איך התחילה חברות נעמי? פתקים, הודעות בטלפון. טלפון, למי היה טלפון? לא, פנו. זה היה המשפט. זה באמת, אני תמיד סקרן אותי הנושא הזה. איך עשו את זה? אני לא ידעתי אף פעם. אתה קיבלת מכתב. פנו. או שכתבו פתק, או שרמזו בשיחות, או ישבו לפעמים למטה, שמעו את... איך נקרא אז התוכנית הזו בצהריים של השירים הישראלים? תוכנית כבקשתך. והביטו אחד על השני טוב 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 בעיניים, וכשגמרו להביט טוב טוב בעיניים אז אחד יצא, ואחר כך יצא השני אחריו, ורמז שצריך ללכת או לכיוון מגרש הספורט או לכיוון החורשה מהצד השני, ואז הלכו בהתגנבות יחידים ונפגשו בחורשה, ואז אמרו מה שיש לומר. מה אמרו בחורשה? בוא אני אגיד לך מה אמרו. לא היה. ישנן יפות יותר ממנה, אך אין יפה כמוה, למשל. ישנו כאן בידי ספר שירים מאותם ימים, שלמה בר שביט, ואבקש אותך אולי שתקרא את אחד השירים המופיעים כאן. טלטלי השחור קסמו אליי הפלא, נרעדה נימה ותחת בשרים. צליל קלו בקו וגח מאופל כלא, ובשתי עיניי הדליק כוכבי אורים. לא סבלות אנוש ולא דמעות הרע, אף לא כאב ודם או צהלת אחים, מלאו אטום עיניי בזוהר אור קמה, אלי נחשף מכל אשר על פני דרכים. זה בית ראשון. אך רק טלטל כלילה שהונף בסער, וזוג עיני פלאים בלטף של אגב, היטו את לבבי ויח בהולם נער, ובטירוף פעם שואף אלי נשגב. את הרקע המוזיקלי לשירים כאלה ולשירים אחרים נתנו במוסד שומריה השלישייה. נמצאים איתנו כאן שניים, רפי ואפריים רוזן משריד, עם המנדולינות והגיטרות שלהם. Thank you.
באותה תקופה הייתה פלישה של השירים הרוסיים, אם בעקבות ההצגה הפואמה פדגוגית, או בעקבות הצגות אחרות בנושא, או אלא תקופת השירים הרוסיים, אנחנו שוב שווים אלייך ואל מרטין שנמצא ליד הפסנתר. שעון התותחים נהדם, שדי הקטל התייתם, בשדה חייל בודד יסוח, יזמר עם עננים ברוח, יעלה לו העין והפין ויעוד על הבגדים. נגן נגן קטרוס בעת זה, נגן וגב שלי נוגות, היו הייתה אחת מלינה, אבל גם היא איננה עוד. היו הייתה אחת מלינה, אבל גם היא איננה עוד. וניה הוי וניה אחי היקר, כבוד המלחמה, אתה תהיה שם במסעדתו ואני אחות רחמניה, אתה תהיה שם במסעדתו ואני אחות רחמניה. אנחנו נודה לאנשי משמר העמק. יושב איתנו כאן בקהל מי שקיבל את שלמה בר שביט עם החלטתו לעזוב את הקיבוץ ולהתקבל לתיאטרון או לבית הספר של הבימה. יודקה חיטין, איכן אתה עבדת באותה תקופה ואיכן פגשת את שלמה בר שביט? עבדתי באותו זמן בספריית פועלים, מחלקת ההספקה, ויום אחד הודיעו לי שאני צריך לקבל איזה עוזב קיבוץ או בחור שלמד במוסד במשמר העמק וצריך לעזור לו להתפרנס בעיר, ובדרכו לתיאטרון הוא מתכוון ללמוד בסטודיה הדרמטית של הבימה, ואת לחמו הוא צריך להוציא בין הספרים של מחלקת ההספקה. היו התרגשויות עקב עובדה זו אצל מר בר שביט? אני חושב שבחדר הקטן של אז, של מחלקת ההספקה, אז את כל המתח שהצטבר אצל שלמה בדרך אל הסטודיה ובחזרות, הוא היה פורק שם בין הספרים, בהפסקות הצהריים שהיינו נשארים לבד, נועלים את הדלת מבפנים ולא עונים לדפיקות שם מבחוץ, ושם שלמה יכול היה בין הספרים לנבור, לחזור קצת על קטעים מתוך הצגות, להשתולל ולעשות קצת שמח אולי. מצוי בידי מכתב, מה פשר המכתב הזה? שלמה התקבל לעבודה ערב מלחמת השחרור, ועם פרוץ המאורעות נפרדנו, ואני הצטרפתי לקיבוצי, לגוש עציון, לקיבוץ רבדים, ולמעשה נפרדנו מבלי שאפילו אמרנו שלום כראוי אחד לשני. עם פרוץ הקרבות בגוש, ולאחר שהגוש נפל ורוב האנשים הלכו בשבי, קיבלתי להפתעתי איזו איגרת קטנה משלי מלא, הסתבר שהוא זכר אותי טוב מאוד. אני שמח רק שבאותה איגרת הוא מבשר, אולי אני אקריא מה שכתוב פה, "Egress for your friend, kibbutz the kovesh is in a good situation. Everything is okay." זאת הייתה אולי דרך למסור לנו לשבועים אז שהעניינים בארץ מתנהלים כשורה וקיבוץ the kovesh מתקדם. מאחור כתוב שין בר שביט, נצח ישראל סטריט תל אביב. אני לא יודע אם זה אתה. נדמה לי ש... מה אתה יודע? בידי נמצא שאלון, סטודיו דרמטית, על יד הבימה. נא לצרף שתי תמונות, בלעדיהן
אין דנים בשאלות, ובכן, השם והמשפחה שלמה פרידמן, מצב משפחתי רווק, השכלה סיים את המוסד החינוכי במשמר העמק, מקום מגורים קבוע פתח תקווה, המטרת הכניסה לסטודיו להיות שחקן ובמאי, למד, השתתף בהצגות חובבים, יודע עברית על בוריה, עיסוק אחר באומנות, כותב שירים. החלטת ההנהלה, לקבל. צדיק פי, חתום, נדמה לי שזה צבי פרידלנד. ובכן, אתה מתקבל להבימה, מן התלמידים בכיתתך יצאו שחקנים שהם היום שחקנים של השורה הראשונה של התיאטרון הישראלי. מתקופת בית הספר, מה אומר לך הכל הבא, שלמה? ערב טוב, שלמה. אתה יושב כאן בשקט והעירה בוערת. זה מוישה למידי קישקה. אני אבקש את הכל הבא להיכנס. בבקשה. הוא באמת איש מצחיק, אני לא לכם. אוי שלא. נו מה? מי זה נכנס, שלמה? הוא זכר אותי. תראה, יש לי עליו סיפור יוצא מהכלל, עליו עם שמוליק סגל. כמה זמן לא התראיתם? 20 שנה. 20 אני חושב, 19, 20, אולי נפגשנו. מה אתה עושה עכשיו? לא באמנות. זה, אני מתאר לעצמי שאתה אדם נורמלי. אתה אדם נורמלי. ממה אתה חי? פרנוסה. עובדים? מתפרנסים. ממה יהודים חיים? אתה יודע, שני יהודים נפגשים. מחזיקים כמה פועלים ועומדים בשבילי. קפיטליסט, נו. משפחה? יש. ילדים? כן. נו שוין, אז אתה איש מסודר, גם כסף וגם כבוד וגם הכל. אבל אין תיאטרון. אין הנאה שכולם מסתכלים עליך, מוכרים לך כף. זה מה שאומרים לי כשאני שואל למה לא מעלים את המשכורת. אני אומר, למי לך? הם הרי מוכרים כף. זה מספיק לך. אני רק רוצה להוסיף עליו משהו שדיברנו אז. כל אחד רצה להיות שחקן, אבל אני אמרתי... כל אחד מאותה כיתה שאנחנו רואים, כן? מאותם תלמידים. אני אמרתי, אם ילך לי טוב, אם אני אצליח, והתיאטרון יפרנס אותי, אני אהיה שחקן. אם לא, אני אעזוב את זה. הבחור הזה אמר לי עוד אז, אני לא יודע אם הוא זוכר את זה, אפילו שאני אהיה רעב ללחם, ולא יהיה לי מה ללבוש ומה לאכול, אני מוכרח להיות שחקן. עובדה. נשאר. רעב ללחם. הנה יושב בן כיתה שלנו, שמוליק עומר, כן? היום בהנהלת הבימה. אבל הוא לא... נכון, אוהב ללחם, אבל שחקן, שחקן. מה היה בית הספר הדרמטי של הבימאי? היה לו ייחוד מסוים? כן, בית הספר, תראה, היום כל העסק, התיאטרון המסחרי הזה הרס את הכל, אבל בשעתו, אתם יכולים ללעוג לי, אבל הבימה הייתה בית מקדש. כמה שזה מוזר, אני מצטט פה את ברטונוב, זיכרונו לברכה, שהיה אומר, שתיאטרון זה מקדש, והשחקן הוא כהן גדול. ולהיכנס לתיאטרון, לשוחח עם אחד השחקנים הוותיקים, להיות בחזרה, הזכות בכלל להיות סטטיסט, לשלם בשביל הזכות ללמוד בבית ספר, ולשלם בשביל הזכות להיות סטטיסט. אתה שומע, שמוליק, זו שיטה טובה מאוד אגב. לשלם בשביל הזכות. אנחנו היינו שם, אמנם דיכו אותנו, חינכו אותנו, לחצו אותנו, שברו אותנו, אני חושב שזאת שיטה מצוינת אגב, אבל אנחנו בדרך הקשה למדנו לשחק, ולמדנו להתייחס לתיאטרון ברצינות ולהקריב קורבנות, וקודם לשאול מה אני משחק ורק אחר כך כמה משלמים. היום התקופות הן קצת שונות. וזו הייתה תקופה של חלומות, כי לא היו בתי ספר, והיינו צעירים, וחלומות בלי סוף. אני זוכר ששמוליק עומר ואני גרנו בפתח תקווה. אז ביום היינו עובדים בכל מיני עבודות ובמעלה, אני בספריית הפועלים, אחר כך היינו לומדים בית ספר, ובלילה היינו נוסעים לפתח תקווה. והנה יום אחד בא גטרי הגדול, נכנס לכיתה ועשה, אתה, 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 תהיו סטטיסטים באדיפוס. אותנו הוא לא בחר. להיות סטטיסטים, בגלל זה מציע, עם כידון. אנחנו נסענו בלילה, באוטו, ישבנו לספסל האחורי, שחורים, אנחנו לא סטטיסטים. ואנחנו אמרנו, אנחנו נראה להם, נראה להם לאליה ולאלה, כל מיני אחרים שבחרו אותם במקרה, לא חשוב, אחר כך צרפו אותנו, עשו לנו את הטובה. אבל היחס, הזכות להיות, לעמוד עם מסקין, עם רובינה, עם פינקל, עם ברטונוב, עם כל הגוורדיה הוותיקה, לעמוד על ידם, לנשום על ידם, גנסין, צבי פרידלן, אני לא רוצה, אני משוכנע שאני עושה כאן, אבל אני לא מזכיר הרבה מאוד, ללמוד אצל מורה כמו פני לוביץ', כן, שזה מורה אחת בדור. מלחמת השחרור עומדת בשער, משמיעה לך שלמה בר שביט, בנוסף לקולות היריות ורעמי התותחים,
גם את הקול הבא. היום למדתי שהיה לך מעבר בימתי של סוס, אז איכן כאן רותמים את הסוס? זה... יצחק לבן ארי. אנחנו נבקש את הקול הבא להיכנס לכאן. אני חושב. אה, למער. תראה, יש לך חיתוך דיבור, אחד ממיליון. מה זה חיתוך? זה כבר זה משתי מלא, זה... חותכים את זה? יש קול, יש קול. חותכים אותו. יש, אני... כן, ושנית, מי יכול להיזכר בבעיה היהודית, האוללה שלי? לא, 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 בבעיה היהודית קיימת עד היום. אתה מטפל בעוד. לא, אני כבר... אגב, אני התחלתי להתפרנס מדברים אחרים. אבל פעם הייתי קורא... אבל זה פרנסה לדורות, חבוב. רגע, מה אתה שיחקת? מה אתה היית שר? נפתלי. נפתלי, כשנפתלי חייל מוצלח יודע כל הגדוד, והמחלקה עמד על כך, השר של בייחוד. נכון, נכון. יש. כל אחד יש סיכרונות ילדות, כן? יצחק בן ארי, שהיה פיינהולד, מביא למעשה את תקופת הלהקה המרכזית בצהל, שהוקמה עם מלחמת השחרור. יצחק בן ארי, מה אתה עושה היום? אני עורך דין. עוד אחד. בצים. חברת אוניות. איך הרכיבו תוכנית של הלהקה? מה עשו בכלל בשעת ההתכנסות? זה היה באמת, זו הייתה בעיה רצינית ביותר. ואני חושב שהראשון שהתחיל להרכיב את התוכנית זה היה שלוימלה באמת. לא. לא הייתה תוכנית. ואתה באת עם הבעיה היהודית, הצלת את הראשון. כן, אני באתי עם הבעיה היהודית, אבל האמת היא, מבחינה היסטורית, שיום אחד היינו בשייח מונס, והנה יושבת המפקדת הראשונה שלנו. זה נכון. שלום. מינה, הביאו אותנו לשייח מונס, כל מיני יוצאי, כל מיני להקות ובוגרי בתי ספר דרמטיים, ואמרו, תקימו להקה. איש לא ידע מה זה להקה, לא הייתה אף פעם להקה, והיינו צריכים להקים להקה, וכיוון שהיו בעיות. במאי לא היה, חומר לא היה, ויום אחד אמרו, תראו, או שמחר אתם נוסעים להופעה, או שאנחנו מפלצים את כל העסק. מפלצים את כל העסק, שרגה, פרידמן, שם חתיכת נייר, סידר את כולם בשורה, ואמר, עכשיו כל אחד מה שיש לו על השולחן. החוצה. כן. אז זה היה לו שיר, וזה היה דקלום, וזה היה פה, וזה היה שם, ואליקום שפירה ניגן באקורדיון, ולקט הילון, היו לנו שם עם הרבה מרחונים, כל מיני... אז לי לא היה שום דבר, אני הייתי עם תיאטרון רציני מהבימה. כולם היו. כן, אז אמרתי, יש, לקחתי את אלתרמן, ולמדתי במשך שעה את הבעיה היהודית, וגם אני הייתי במופיעים פתאום. ככה שהלהקה, והלהקה באמת למחרת נסעה להופעות. אני מדייק. אתה כמעט מדייק. הזיכרון שלי לא כל כך מדייק, הוא פרופורציונלי לגובה. אז בסדר גמור. לכל שיר יש בדרך כלל סיפור, ויושב כאן מי שהיה האחראי המוזיקלי באחת התקופות, או האקורדיוניסט של הלהקה, יוסי ספיבק. שיר החבלנים, מה הסיפור שלו שקשור בך? שיר החבלנים היה שיר שלנו. אנחנו הפצנו אותו, אנחנו פרסמנו אותו, ואני חושב שכל אחד זוכר את אותה חוויה, מי שהיה אז בטבריה, בערב, לפני מחלקת חבלנים שעמדו לצאת לפעולה, ואנחנו חיזקנו את רוחם בשיר החבלנים. קצת לא נעים להגיד, אנחנו חזרנו למלון והם הלכו לפעולה, אבל החוויה הייתה גדולה. אתה אמרת שלא ימלא את ההקדמה על השיר הבא, אז נסו השלושה ראשיהם זה מול זה ו... קרצו זה אל זה לבלי נוע והצחוק והצחוק אז התפרץ מחזה בלי חקור ובלי דעת מדוע. השגים של נייר במגלה על חוקי ממלכות הבאים עד גבזות על נדה הצילות המושלת
יא חכה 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 יא חכה. ידוע היטב הסיפור על מכירת יוסף, פחות ידוע הסיפור על מכירת שלמה, שלמה בר שביט, יצחק בן ארי. כן, כן, זה היה תחילת הקורופציה בכדורגל, מכרו משחקים, שחקנים, דברים כאלה. אבל זה היה באמת סיפור מעניין. אני חושב ששלוימל היה יוסף אחד שהיה מאוד מאוד רצה להימכר למקום שמכרו אותו. כן. ביום מן הימים, אני לא זוכר בדיוק, תקן אותי אם אני לא... הוא תקן אותך, תקן. יפה, אם אפשר. אני אתן לזה גם טוב. אם כן, ביום מן הימים שלוימל נעלם, בנינו, חיפשו אותו. הוא ברח לצ'יזבטרון, הוא לא רצה להמשיך לטפל בבעיה היהודית, זה נמאס לו, אני לא ברור לי מה. התחיל מסע ומתן בקשר למכירתו של שלוימל לצ'יזבטרון. והוא נמכר תמורת פזמון. זה הפעם הראשונה ששחקן, נדמה לי הפעם הראשונה, נמכר תמורת פזמון שגם כן באותה הזדמנות מצא גאולה. זה היה דודו. לא רק אני נמכרתי, קודם כל אליקום שפירא ואני, שתי נמכרנו. המוכר היה חפר, לא, המוכר היה שרגא פרידמן, והקונה חיים חפר. אנחנו יום אחד בא חיים חפר, בכלל אז היה צבא נורא מוזר, אתה היית בא לכלת, אז היו יודעים שאנשים אומרים, תבוא אלינו, אצלנו טוב, אצלנו הפלמח, אצלנו פה, אצלנו חיש, אצלנו, אני יודע, כל אחד קנה ומחה היו צבאות פרטיים. ויום אחד בא אליי חפר, אז הוא היה פיינר ואמר לי, מה אתה עושה עם הלהקה הצבאית? עולים חדשים, גחל יציב כולם, מה זה? זה בשבילך? אתה צריך לדעת הפלמח, אתה באת משמר, אתה השתגעת. אמרתי, נכון. ואמרתי, תנו לך תפקידים, גם הבטירו לי. לא, את הכל קיימו, אבל לא חשוב. ובכן, המעבר לצ'יזבטרון הוא גם מעבר אל שירים אחרים, אל ידידים אחרים היושבים כאן איתנו. יושבת שוב אוהלה, שפגשת אותה לאחר משמר העמק בצ'יזבטרון. ישנה רבקלה הידועה מהצ'יזבטרון, וישנו זם שבא ממעוז חיים, והשירים כמובן היו אחרים, שוב בצ'יזבטרון. הביטינה אל הירח, אולי תהיי קצת מבסוטה. בינינו כל אחד יודע שבכיסי אין הפרוטה. אוי הפרוטה והירח, מה נורא האוויר עם גרעון בתקציב. לא רק הייתה פרוטה אחת, היה המושר במיר. Oya fruta ve hayare ya, oya fruta ve hayare ya, anose u yashan, afumat i bechol zman, re'ay lupa am ha'ayta, ishat yareya hu fruta, haya ha'shir yoter sameya, haya ha'shir yoter sameya. Vaz hayu shalosh bachurot sharot rivka le'nomi ve'ani, לשלוימל'ה, שאולי לפעמים שיחק את מוטי. במקום שלוש, מוטי. ובכן הגענו אל הצריף, פה גר פה מוטי, ופה אוכל ומשמר ובישן. ברור מושר, הצלחה יש לו כזאת, ידיד כילרת מחייפות אותו שכן. אוי מוטי מוטי, האמיץ זה לב של גבר, אהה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 
שלמה ברשבית לשוב אל הבימה, להבימה, ישר לזרועותיו של הקול הבא. הלו יונה חווה שמיר, שומעים אותך חמש חמש. הלו יונה חווה שמיר, שומעים אותך חמש חמש. עבור. נחמה דודית, השוש של בערבות הנגב המפורסמת. אי אפשר לטעות. אי אפשר לטעות, ובכן נחמה דודית אינה הפתעה בשבילך. זו הייתה אהובה שלי על הבמה, האהבה הראשונה שלי. זהו. על אף שפרשה מן התיאטרון, רואים את נחמה דודית מפעם לפעם בתל אביב. בכל אופן, מי זאת נחמה דודית בשבילך שלום מלא? נחמה דודית, אני אמרתי במשפט אחד, תראה, אני לא רוצה לספר, בוגרת בית הספר הדרמטי של יד הבימה, שיחקנו יחד במחזה הראשון שהיא שיחקה בו את התפקיד הראשי, יום ולילה. בדיוק. שיחקנו בנוח, את שיחקת את אחת מהשלוש שמה, אני יושבת... על הבמה, מה הייתה לך? אהובה שלי על הבמה, מה זאת אומרת, מה הייתה? הוא היה אהוב שלי הראשון. בערבות הנגב, דני ושוש, איזה זוג זה היה? זוג היסטורי. כיצד זה היה להופיע במחזה שלמה בר שביט עם רובינה, עם מסקין? שיתוק, מה, אני זוכר שאני באתי לחזרה הראשונה, ואמרו לי, אני באתי מהצ'יזבטרון, אני יודע, בצ'יזבטרון היו חבר'ה, רבקה לנומי, שייקה, אוהלה, יואל, גדעון זינגר, איך, מייס, חבר'ה, מה הבעיות? פתאום אתה נכנס, אומרים, תכיר בבקשה, זה מסקין, האבא שלך, רובינה, האמא שלך, אתה מקבל סופרן. הצוואר שלך נעשה מברזל וידיים תלויות, ואתה מאהב עם הבלורית, הגעת, כן, הגעת עם בלורית, ופתאום אתה נכנס, ואני צריך לדבר, שום דבר לא יוצא. נחמה, כבר שיחקה תפקידים ראשיים, הדתה לאהובה השנייה שלי גם, שמוליק, עוד היה צריך להצחיק. אז שמוליק הוא היה נורא מצחיק, אבל אני הייתי מאהב. אתם רואים אותי בתור מאהב? The lover. אני הייתי היום ונורא, אז אי אפשר לעשות. עברו עליי איסורים גדולים. וכמובן שהאהובות שלי ביטו עליי ככה. כלומר, איזה מאהב נתנו להם. זה לא נכון. בידי קטעי ביקורת מאותם ימים, העולם הזה כותב, בר שביט הוא סמל השחקן הטבעי. זה המביא את סוד הדממה הדקה, הוא כבש אותנו בפשטותו. איזה עיתון? העולם הזה, וזיעזע אותנו בכנותו. זה אורי קיסרי. זר הדפנה מגיע לדודית הצעירה, היא שיחקה הפעם בגובה ובעומק, בדקות ובהבנה. אנו לא נתפלא אם דודית תגיע אל נקודת המוקד, אליה מגיעים אומנים גדולים, כאמור העולם הזה. במחנה, כותב בביקורתו, דודית אינה יודעת אפילו לדבר כצברית, וחסרה את החן המיוחד שיש לצעירים. בר שביט אף הוא אינו טבעי בדיבורו במקרים רבים. אני ידעתי כבר ש... והדוקטור גמזו בארץ. הוא אף פעם לא אהב אותנו. הצעירים בהצגה זו עמדו על הגובה. בר שביט הצליח מאוד בפשטות ובכנות בלטו במשחקו. מי זה מי זה? דוקטור גמזו בארץ. מבקר מצוין. דודית הייתה משכנעת בכל דמותה האנושית של צעירה חניכת פלמ"ח. נחמה דודית, זה לא מדגדק לך לפעמים החיידק הזה התיאטרוני? ידעתי שזה יגיע שלך. מדגדק, יותר ממדגדק. מה את עושה היום? אני היום עובדת בחברה למכירת נכסים לתושבי חוץ בשם ישראלום. תאר לך, עברתי משם מסחרית. לא רוצה לפעמים לשוב ולעלות על במה? כן, רוצה. זהו זה. תודה רבה לנחמה דודית. נסיעות על פני הארץ, שלמה בר שביט. מסכים יורדים ומסכים עולים, ביקורות טובות וביקורות רעות. ואנחנו נמצאים שוב על הבימה באולם התיאטרון. מה אומר לך או מזכיר לך הקול הבא? נחוץ לך שלייבלר, לפני שנים שהפסטה שלך היא הייתה זקנינה, היא הייתה חדשה. וכשאנחנו המתפרדים היינו צעירים, לקחת אותי על הווספה ונסענו לקריה לבית חולים, ונסענו פעם אחת, פעמיים, עד שביתי נולדה. זה אח התאום שלי, אברהם אבירם, אייבין ג'וליוס, היום נמצא בפילדלפיה. דבר איתו, בבקשה. אברהם הוא? אבירם? אני לא יודע, אני חשבתי שהקליטו אותך. רגע, על מה יש לדבר? מה לדבר? על המצב הפוליטי? לא. אברהם, מה שלומך? מה שלום האישה ומה שלום שני הילדים? כבר שאני נמצא שם איתך,
קולי ולא רק קולי, שהייתי יכול לחבק אותך. תמוד לא תדבר בו ושנשמע אותך, אותי שומעים פה יותר מדי. ספר עליך, מה אתה עושה, ממה אתה חי? מה זה חשוב? אני עובד, אני משדר. זאת לא השעה שלי, זאת השעה שלך. לא שלי, מה אכפת לך מה שאני עושה? אני עדיין עובד בסביב דרכי, משדר ברדיו, ואני עושה מה שאני צריך לעשות. מה שלומך? אברהם מלא. כן. מה שלומי או מה שלמה? אתה שאלת אותי מה שלומי, אני אגיד לך, אני ברגע זה יש לי הרגשה שאני קצת מאורטל, אני כמו, אני לא שותה בדרך כלל, יש לי הרגשה שאני שתיתי, לכן אני לא יכול למסור לך דוח מפורט מה שפה קורה, סדרו אותי בקיצר, זה אני מודיע לך. אתה שומע אותי? כן, אני שומע אותך. אני באיזשהו מקום נרגש, אני אומר את זה בגלוי. לכן אני לא יודע מה לשאול אותך, לא יודע מה לדבר איתך. מה אתה עושה עכשיו, אברהם אבירם? באמת מגיע לך יום, מגיע לך שעה, בשביל כל מה שאתה עשית בשבילי, איך שעזבת ואיך שעזבת אותי, ואיך ששנינו נהנינו לפני שנים. איך נהניתי מהחיים, שלמה? הנאה הכי גדולה של אבירם הייתה לשבת איתי בית קפה ולשתות 25 בקבוקי בירה. אנחנו, כן. אנחנו נודה לאברהם אבירם שיושב בשעה זאת בפילדלפיה ומשדר תוכנית רדיו שלו, ואנחנו עוברים לקול הבא, בנסיעות על פני הארץ, שלמה בר שביט, מסכים עולים ומסכים יורדים, ביקורות טובות ורעות, ואתה שוב חוזר אל אולם התיאטרון ומשחק לצד שחקנים גדולים. שוב אינך בתפקיד של ניצב אלא כשווה בין שווים. ו מה מזכיר לך הקול הבא, שלמה בר שביט? זה לי 7 שנים כפולות 4 שאני רואה אור עולם. תודה רבה. תראה, אילולא הייתי יודע מי זה, אז הייתי עלול לטעות. תביאו לי בבקשה את החבר שלי, אנחנו נבקש את הקול הבא להיכנס לכאן. אני לשנייה נבהלתי. מלא. לא ראיתי אותו יומיים. כן, אני חושב שכולם מכירים את יהודה עפרוני, שחקן תיאטרון הבימה. יהודה יכול בקלות להביא לנו את כל גלריית טיפוסי התיאטרון. בבקשה, אולי נשמע כמה מהם, יהודה. אולי נשמע אחד או שניים מהם. אני שמעתי את החיקויים שלו בפעם הראשונה בנגב הנצור, שהיינו עם הצ'יזבטרון, ב-1948, אני חושב יולי, אוגוסט, משהו כזה. ועד אז אני לא הכרתי את יהודה, פתאום עליי זה בחור עם טלטלים זהב עד פה. אז לא היו מסתפרים מזה, חיות הנגב, מי הסתפר? דבר כזה אני לא ראיתי. אפולו, גם עכשיו גבר נאי, אבל אז ראש מלא טלטלים. Be my guest. אנחנו חברים כבר הרבה שנים, אבל מעניין שאתה זוכר מאדם רגעים מסוימים. אנחנו היינו יחד בלונדון. והיינו צריכים להתפרנס. גרנו חדר ליד חדר, הוא למד אז ואני הייתי טוריסט לזמן ארוך. ולא היה לנו כסף. אמרנו, נעשה תוכנית להופעות. אבל מי יבין אותנו בעברית, החלטנו לעשות תוכנית ביידיש. אז הלכנו לדוד ריבלין, שיתרגם לנו את שירי הצ'יזבטרון ליידיש. היום קונסול כללי בארצות הברית. בארצות הברית, כן. אז הוא עבד שם בסוכנות, בקרן הקיימת, אני יודע. אז הוא תרגם לנו את הפגישה. הייתה עבודה משותפת. את הפגישה, כן, עבדנו יחד. את הפגישה של הצ'יזבטרון ביידיש. היו לי עוד 2 שירים של איציק מנגר, הוא קרא קטע... איך זה נשמע הפגישה ביידיש? אולי אפשר לשמוע את זה? כן. אנחנו הופענו רק בלונדון ב-54. כן? איך זה נשמע? אנחנו בארץ לא מתפרנסים מזה. נו, אתה זוכר? 2, 3. אוי יבי, אוי יבי, מתרפצח, דורפצח, אחי מולין יבל, זוג שבי גיידוס וסרצח, אז אוי לנגו ברדיר נשקי טרופי, חי בן הפלמח, נתרפצח, נשחה וריח רבטה, אפס רירצח, דורטן, נמהרצן, אפס רירצח, נרצח, נהרצן, הרויס, ונשמו אס פנצחון, אבאוט, ימגות אס אייפון. אחר כך תרגמנו את הפסיכולוג של דן בן אמוץ, אז היה קטע אחד, את כל אני שכחתי, אבל שם היה קטע אחד, שם, הוא מלמד אותו, הנהג, מה שמה הסיפור בדיוק? אתם יודעים על הנהג הזה, הגברתן שנוסע, לוקח טרמפיסט קטן, כן?
שלוקח אותו בטרמפ, והוא מספר ענק שהוא פסיכולוג, הוא שיחק את הנהג, יהודה עם משפחת אדומה, ביידיש, דן בן אמות. אני שיחקתי מטריה במקום כזה את האיש. עכשיו, היה קטע אחד שהייתי אומר, ארטרינק נשדמילך, ארשווקת דמילך ובסר. הכי נורא, הפחד שלנו היה, מה יקרה אם אנחנו נשכח את הטקסט, כי לא ידענו יידיש. אבל התפרנסנו, תודה לאל. כן, יפה. כיצד קיבלת אותו בלונדון, יהודה? את שלמה בר שביט? לא, שלם מלא בבר שביט, בלונדון. הוא בא עם מימיה לתחנת ויקטוריה. למה? למה? רגע! יהודה אמר לי, הוא נסע לפניי. והוא כתב לי מחוץ לארץ, תדע לך, שנסענו אז, לא היו אווירונים, הנה היה לו כסף אווירונים, היינו נוסעים באונייה, נגבה, ארצה, אוניות איומות, עד מרסי ומשם, לונדון. אז הוא אמר לי שברכבת, ממרסי לפריז, בלילה חם מאוד, ושאני אהיה צמא מאוד. אמרתי, צמא? לקחתי מימייה, שיהיה לי מה לשתות בדרך. הכל היה בסדר, וכשעלית על האונייה פה, ראו אותי עם מימייה, אז אני זוכר שקצין הלכות, החבר שלי שאלתי, לאן אתה נוסע? לאברסט? אמרתי לחביבי, צוחק זה שצוחק אחרון. הכל היה בסדר, רק שכחתי למלא את המימייה מים. והבאתי אותה ללונדון ליהודה. המראה של הנער והמאהב הצעיר מתיאטרון הבימה הבלורית, המתנפנפת ברוח, כובשים לא רק את הבימה, אלא גם את במאי הקולנוע הראשונים שהצצו לבקרים. אתה זוכר איזה סרט ראשון שאתה עשית, שלמה בר שביט? אני עשיתי כמה, אז, לא יודע אם קראו לזה, אז מרכז ההסברה. שיחקתי פעם איזה אחד שרוצה שיקון, שיחקתי איזה עיתונאי על תאונות דרכים. אבל אני חושב שהסרט הראשון באמת היה סרט על שיקונים. מה עשית שם? מה? אני שיחקתי, היינו זוג צעיר זהרירה ואני, וגרנו ביפו באיזה דירה שהיו בה המון חדרים, ובכל חדר גרה איזה משפחה. אחד היה חירש, הייתה לו מכונה ומגן על חצוצרה, אחת הייתה, זה היה יורם מטמור אגב, שיחק את התפקיד הזה, כן? אחר כך הייתה שם רקדנית אחת, קרמלה גולדברג, שכל הזמן הייתה רוקדת במטבח, מפילה סירים. מה אתה עשית? מה הפונקציה שלך הייתה? עם מי להתעסק בנוסף לאישה? יש לי שם זיכרון לא נעים עם איזה כלב אחד. אני אמרתי לכם, אני שונא חיות שנאת מוות, והיה שם כלב, לי תמיד יש מזל עם כלב, פעם שיחקתי עגלון עם סוס ונגמרה, עם חתול פעם סרטה אותי, אני קיבלתי אחר כך זריקות נגד כלבת. היה שם כלב אימים ענקי, ואני... הייתה המצאה של שבתאי טבת, הוא היה תסריטאי. שהכלב קופץ, הוא אוכל, רואים אותו קופץ עליי? קאט! גם זה כועס עליי. אני לא מפחד ממנו, אבל אם הוא ישח אותי, מה אעשה? ישח אותו בחזרה? מה שאני צריך זהו חופש, חופש במדבר. איזה שקט שם. מספרים לי שהשקט בנגב כל כך גדול שאתה לא שומע אפילו מה מדברים אליך. אתה מפני שאתה שחקן שלמה בר שביט, ישבנו כאן הערב ולא הבאנו דמויות מעולם התיאטרון. מעולם התיאטרון מכירים אותך היטב, אלא מעולמות רבים ושונים. וכך אנחנו מגיעים אל הקול האחרון שלנו. לא יקשה עליך לזהות אותו, אבל אני מקווה, בעצם בטוח שתאהב אותו. אין זה קול שמסכם תקופה, כי אנחנו לא עוסקים בסיכומים, אלא תמיד בהתחלות. זה פשוט קול שנחייך יחד איתו ויחד איתך. מה הכל בבקשה? אתה מזהה בר שביט? אני אגיד לך. אל תגיד, אנחנו כבר נראה לו.
מה שלא ניסיתי שום דבר לא משנה מה פירוש הרגש המוזר המשונה איך פריז לפתע התמלאה כולה שקרים איך הפכו פניה והיו פנים זרים בחוץ הכל צוהל בפנים חשך הלל פריז ותיאלל עיר מלדוס בוכה פרצוף לאור פנס חיוך שכבר נמאס חיבוק סתמי וגס עיר מלדוס בוכה למה את הנבוה מי מתאכזב אין שמלת חופה או חתונה בסקרקר המזל בגד בי אין אל מי להתפלל כאן מגדל בניתי אבל הוא ברח בן ליל אך הוא בכל מקום תקווה וגם חלום והוא יאיר לי יום עיר מלדות שלך לו בדרך פלא הוא היה אליי חוזר אלף נר הייתי מדליקה בסקרקה לו קולו שמעתי ואפילו רגע כאן אירמה אירמה, אירמה, אירמה את פריז הייתי מדליקה בבת אחת אביב יהיה בעיר זקן יהיה צעיר כולם ירצו לשיר אירמה לדו אני אומר לו שוב דודי, דודי, אהוב עיר מלדוס שלך, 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 שלך ובכן, שלמה ורשבית, מאז צעקת השריפה בקיבוץ בגבעת ברנר דרך הפואמה הפדגוגית במשמר העמק הצ'יזבטרון, עיר מלדוס תפקידים רבים אחרים, תפקידים גדולים אחרים נדמה לי שחל בך שינוי מה, כמו זה בכיסאות. אבל אני רוצה לראות את השינוי באופן יותר מוחשי, ויזואלי, בעזרת אביזרי הלבוש מתוך המחזה שנמצאים כאן. תנסה ללבוש אותם, שלמה בר שביט. הוצאנו אותם מתוך הגנזך של תיאטרון הבימה. רגע. מנהל כללי מלך, מנהל כללי נשיא, אפילו מנכ״ל רופא, אפילו מנהל כללי מנכ״ל רמנכ״ל. בוא נצא שמח, שחק בנדמה לי, כמו על. שחקי את בנדמה לי, זה התור שלך. לא, זה התור שלך. התור שלך. התור שלך. התור שלך. התור שלך. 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 שלך.
חיים שהחלו בשכונה ירושלמית, עברו דרך שכונות תל אביביות, בתי חינוך, מוסדות נוער, להקות צבאיות, הבימה, קולנוע, מחזות מוזיקליים ועד הכיסאות. שלמה בר שביט, האם אתה רואה ביושבים כאן לפניך ומאחור חלק מחייך שלך? תביט בהם. הם לא חלק מחיי, אסור להגדיר אותם כך. הם חיי, לא חלק. אני לא מהטיפוסים שבדרך כלל אני רגשן, או שאני שולח פרחים ליום הולדת או מתכתב, אבל מתברר שיש לי, לא יודע איך להגדיר את זה. כל אחד מהאנשים שיושב פה באיזשהו מקום, יש לו חלק אצלי, אולי הוא אפילו לא יודע באיזה מידה יש לו חלק, הוא לא יודע באיזה מידה החיוך שלו עזר לי, איזה יד שהושתה, איזה כללה לפעמים שנאמרה, והדברים נרשמים, זה כמו דף שאתה רושם אותו, רושם מלא משבצות, וזה הופך ליחידה אחת. לכל תוכנית יש מילות סיום שלה, באיזה מילות סיום אתה היית בוחר שלמה בר שביט? נו טוב, כיוון שאני עומד עם הפאה של הכיסאות, ועם המשקפיים, עם הזה, אז אני אפרד מהכיסאות. כן, נאום הפרידה. לפני כיסאות ריקים במחזה ולפני קהל. אמרתי, שם הכיסאות הם ריקים ופה הם נורא מלאים. אני אפילו אולי, אני מתאפק לא להראות כמה שהם מלאים פה. אבל מילות הפרידה של הזקן, כמו כן, ברצוני להודות לכל אלה שאפשרו את עריכת הכנס בערב חגיגי זה. למארגנים, לבעל הבית, לאדריכל, לבנאים, לכל אלה שחפרו את היסודות, תודה לנגרים שהתקינו את הכיסאות עליהם אתם יושבים, לכל הטכנאים, המכונאים, החשמלאים, יצרני הנייר, המדפיסים, עורכי התוכניה המצוירת ומקושטת בצורה נאה כל כך. תודה לסולידריות האוניברסלית של כל בני האדם. תודה. שלמה בר שביט, הרשה לי בסיום פגישה זו להגיש לך את ספר התוכנית חיים שכאלה, ספר שמכיל שמותיהם של עשרות ומאות ידידים ומלשינים טובים שסיפרו אחד על השני, הלשינו אחד על השני, אנשים מכל קצות הארץ, והביאו ליצירת הערב הזה. הרשו לי להודות לכם שבאתם מכל קצות הארץ, לכם היושבים על הבמה, לצופים הנמצאים בבית, לכל אלה שלקחו חלק בחיים שכאלה. ערב טוב לכם, ערב טוב. תודה רבה. Thank you.
באמת, אתם...